תראה את הבית. תראו את הבית, נראה. אני מהעיתון, אין את הדרך לקדימה. תמונה, שני תמונות, אני... שני תמונות לעיתון, אני לא נכנס. ניצחי פה, ניצחי פה. מה, רבא, כאילו, אם תראה מה. הנה, אני הולך כפרה, רגע, תן לי לצלם, אולי. תן לי לצלם כפרה עליך. איזה מה נביא? תן לי, צחי, אנשים בסדר, צחי. אנשים בסדר, ברוך השם. זה הכי חשוב. זה הכי חשוב. יא אללה, יא ישירה בבית. יא אלוהים, מה יהיה הסוף איתם אלה? זה הוותרנות שלנו. זה הוותרנות שלנו. יש לי על דף שיהיה מרסיך. אוי ואבוי, פה, השכנה. אוי ואבוי. אוי ואבוי, תראו את הבית, אתם לא מאמינים, תראו את הבית, נהרס, תראו את הבית, תראו מה הולך פה, יואו,